כך נפתח הבוקר כנס הקיץ של הכנסת. מי שחיכו היום לחברי הכנסת ששבו מפגרה, היו בני המשפחות של החטופים והנרצחים. לרגע אחד לא מרגיש לי שמישהו מהממשלה אכפת לו ממני. ולכן שאנשים פה עומדים וצועקים, או אנשים יוצאים ומפגינים, זה כי הם לא מרגישים כרגע שמישהו מקשיב להם, או שאפשר לסמוך על מישהו פה. איילה מצגר, כלתו של החטוף יורם מצגר, חוללה שערה. אני לא גידלתי. כשאמרה שחייבת להיות תכלית למלחמה, ובין היתר שלא תגדל את ילדיה להיות נאצים. זה לא יוביל אותנו לשום מקום טוב. מלחמה צריכה להיות מנוף, דרך, להשיג מטרה. אני רגע אגיד על הסיפור הזה של להמשיך להילחם. אני לא גידלתי נאצים בבית. אחיו של החטוף טל שואם זעק בוועדה נגד התנהלות הממשלה וחברי הקואליציה. תודה לכל חברי הכנסת שהגיעו מהפגרה. אני בטוח שישנתם טוב בחודשיים האלה, בזמן שאח שלי סובל. לכל חברי הכנסת אני אגיד, אם יקרה בת של אח שלי אני אסוף אותך. מהר מאוד הידרדר הדיון לאימות קולני, כשחברת הכנסת סון הר מלך התעמתה עם אחיו של החטוף. אם אתם תזלזלו במשפחה שכולה, אנחנו הולכים וקוברים יום אחרי יום, אם אתם לא תזלזלו במוות שלהם ובגבורה שלהם, אני אשב ואקשיב לך. הביקורת על הקואליציה הגיעה היום גם מהימין. דודו של החטוף אבינתן אור יצא כנגד הממשלה והעומד בראשה. ואז אנחנו עומדים במקום ושום דבר לא זז וכולם מתים שם. ואני אומר את זה לביבי, לגנץ ולגנץ, ולא אכפת לי מאיזה מפלגה. אנחנו נבוא איתכם בחשבון. אתם תיכנסו לפח הזבל של ההיסטוריה. בחרתם שהמלחמה תביא את הניצחון. ניצחון זה אומר משילות, זה אומר שהעזתים יבינו שאין להם למה להחזיק את החטופים. לראשונה מאז הצהרתו פנתה אמו של החטוף מתן צנגאוקר לשר הביטחון גלנט, וביקשה ממנו לפעול כמה שיותר מהר. יודע כמוני את התמונה המודיעינית שהמספר שלהם בחיים הולך ופוחת. אי אפשר להמתין עד שכולם ימותו. אני לא אקבל את זה שמתן נחטף חי, חי ברצועה בשבי, ואתם תפקירו אותו למוות. ובכל אותו הזמן המשכה גם המחאה בכבישים, שיירות של כלי רכב ובהן מפגינים נגד הממשלה, העטו את התנועה בצפון ובדרום, ועשו דרכן לירושלים. מאות פעילי אחים לנשק הפגינו הבוקר במחלף שורש וחסמו את כביש מספר 1. 8 נעצרו בחשד להפרת סדר. משפחות החטופים, הנרצחים, החיילים וגם האזרחים שמתנגדים לממשלה עלו היום לירושלים ובפיהם קריאה אחת: לאן הולכים מכאן?